אנשים בכל רחבי העולם נקלעים למצבים בהם הם חשים שכללה או כישוף רע רודף אותם ומחבל להם בחיים. לא דיברתי עם המשפחה, נכנסתי להליך של פשיטת רגל, הגעתי למצב שאפילו את הילדים שלי כאילו לא היה לי כוח לשמוע. מנותק מהעולם, חי מת, אפשר להגדיר את זה. המצוקה הפיזית או הנפשית שאין לה פתרון ברפואה הקונבנציונלית מביאה את אותם אנשים להכרה שהם חייבים לפנות לסיוע אחר. את הטיפול עצמו ניתן לבצע לכל אדם מכל מקום בעולם, ללא הבדל דת, גזע ולאום. הייעוץ והאבחון מתבצעים בווידאו, בוואטסאפ או בזום. אתה לא מרגיש כלום. אתה לא מרגיש שאתה עצמך. לא כי אתה עצמך. לא מרגיש חלומות, אתה לא מרגיש מה אתה רוצה לעשות מחר בבוקר. לא מדובר בניסים ונפלאות או אברה קדברה, אלא ידע קדום, מוכח ומופלא, אשר הפך לטרנד עולמי. שנתיים אחרי, הכל חוזר על עצמו. נוסע בכביש 40, נוסע תאונה, ופעם מישהו נכנס בי. משהו רודף אחריי, משהו כאילו... כאילו... ואז הרמת טלפון לשמואל, כשהבנת שאתה עובר את אותו סרט עוד פעם ועוד פעם. כן. שמואל זוהר ינאי, נצר לשושלת של מקובלים, מומחה עולמי בעשרת כישופים וחסימות אנרגטיות שליליות, משמש כיועץ ומטפל לאנשים פרטיים, אנשי עסקים, אנשי ביון, רופאים, סלבריטאים ואנשי ציבור. שמואל חקר ולמד את הנושא שנים רבות, והתמחה בקבלה מעשית, נומרולוגיה קבלית, אסטרותיאולוגיה, תורת הרמב״ם, מטאפיזיקה ועוד. בנוסף לעשרת חסימות אנרגטיות, הוא משלב בתהליך ייעוץ גם בצמחי מרפא, תוספי תזונה, העצמה אישית ומקצועית ועוד. ואיך את הרגשת את העשרה? זה כל כך מהר התחיל לעבוד, שאפילו לא הספקתי להבין ולקשר שזה זה. אני חושבת שאם לא הייתי מכירה אותו בשלב ההוא של החיים שלי, אני לא חושבת שזה נמשך עוד הרבה זמן. זאת אומרת? כי זה דברים שאתה... אי אפשר לעצור. כי היום פשיטת רגל יש? לא. זוגיות יש? הכל יש. משפחה יש? הכל. אתה מדבר עם הילדים? ברור. הוא לא שינה אותי מבחינת פיזית, אבל הוא שינה משהו ב... משהו ברוחני, בנפש. משהו רצון לחיות, כאילו. משהו... אנרגיה, הביא לי אנרגיה טובה, שמחה, עושר. הטיפולים להסרת כישופים וחסימות אנרגטיות שליליות מותאמים ומתאימים לכל המגזרים באוכלוסייה, ללא הבדל דת, גזע ולאום.